גברתי מזכ"לית הסתדרות המורים, אדוני יושב ראש ההסתדרות, אדוני שר האוצר, אדוני וחברי ארנון בר דוד, יושב ראש הסתדרות המעוף, בני משפחה, חברים, אורחים. דיברנו הרבה על ייעוץ, ועל ייעוץ בהקשר של מדיניות כמובן, אבל לא דיברנו על שני דברים שבעיניי הם חשובים ואני ארצה לדבר עליהם. אחד, מהי מדיניות ומה מטרת המדיניות? ומה הקשר בינה, מדיניות כלכלית, לבין חברה, לחברה נכונה. הנקודה השנייה היא שלאורך הספר, אנחנו לא סקרנו את הפעילות של היועצים המשמעותיים שהיו פה לאורך השנים בחלל ריק. אנחנו ניתחנו את זה על רקע של משברים כלכליים מחד גיסה, ורפורמות מוצלחות יותר ומוצלחות פחות שהיו פה. ויש לנו לקחים מהמשברים שהיו, ומהמדיניות, מתי שהיא הצליחה ומתי שהיא נכשלה, וגם על זה אני ארצה לדבר. מדיניות כלכלית, בניגוד למה שאולי רבים חושבים, היא לא תופעה ותיקה בעולם. היא בסך הכל בת 250 שנה. לפני 250 שנה לא היה מושג כזה מדיניות כלכלית. לא היה לה משמעות, ואף אחד גם לא חשב שצריך לעשות מדיניות. כמובן, המלכים דאגו לכיסם הפרטי, אבל לא הייתה מדיניות כלכלית. ומדוע לא הייתה מדיניות כלכלית? מכיוון שלפני 250 שנה לא הייתה הפרדה בין עבודה לבין הון. הון, כשאנחנו הכלכלנים אומרים הון, אנחנו מתכוונים לאמצעי הייצור. לא מתכוונים לכסף. אמצעי הייצור. בעלי ההון הם בעלי אמצעי הייצור, אם זה המפעלים והמכונות והציוד והפטנטים והקרקע והמבנים וכן הלאה. לפני המהפכה התעשייתית, רוב הפעילות הכלכלית נעשתה באמצעות יחידות כלכליות קטנות ומשפחתיות. יכולת להיות זוג עם כמה ילדים שחכר קרקע מאיזשהו אציל, הפעיל את אמצעי הייצור שלו, אם זה השור והמחרשה והמעדר או whatever, ומהעבודה שהוא ובני משפחתו מדרגה ראשונה השקיעו, הפיקו מה שהפיקו. אם בתום השנה נניח נשארו לו אחרי שהוא שילם את דמי החכירה 100 לירות סטרלינג, המאה לירות האלה הופקו חלקם בגלל ההון שהוא השקיע וחלקם בגלל העבודה שהוא השקיע, אבל כמה בגלל העבודה וכמה בגלל ההון? לא יודעים, וזה גם לא משנה, מכיוון שאותה משפחה הם גם בעלי העבודה וגם בעלי ההון, אמנם המצומצם, אבל הם בעלי ההון. ואם היית בעל מלאכה בעיר, כנ"ל, אותו דבר, אתה ובני משפחתך מדרגה ראשונה, השקעתם את העבודה והשקעתם אמצעי ייצור, והתמורה שקיבלתם היא משותפת לעבודה ולהון. לא הייתה הבחנה בין עבודה והון. אבל בעקבות המהפכה התעשייתית, ההכנסה של טכנולוגיות ייצור המוניות גרמה לאופי הפעילות הכלכלית להשתנה. כעת חלק הולך וגדל מהפעילות הכלכלית מיוצר על ידי יחידות כלכליות גדולות, עם הרבה מאוד עובדים, ומטבע הדברים, בעל ההון, בעל אמצעי הייצור, כבר לא יכול לשלב רק את בני משפחתו. הוא צריך מאות של עובדים, ולכן הוא צריך עובדים זרים. לא זרים במובן התאילנדי, אבל זרים לבני משפחתו. ופתאום הערך המוסף שהיחידה הכלכלית הגדולה הזאת מייצרת, צריך להיות מחולק בין עבודה, בין אלה שהשקיעו את העבודה, ובין אלה שהשקיעו את ההון. ואיך נחלק? עכשיו, מטבע הדברים, החלוקה זה פונקציה של המסע ומתן בין בעלי העבודה לבין בעל ההון. עכשיו, ככל שאחד הצדדים יותר חזק, הוא ימשוך לצד שלו. אבל מה הבעיה? אם ההון יהיה חזק, נניח במצב שבו אין מספיק תחרות ואין מספיק מפעלים, יש הרבה עובדים ואין מספיק מפעלים, אז כל בעל מפעל הוא חזק, כי הוא תמיד יכול לפטר את העובדים ולהביא אחרים. ואז הוא יסחוט את הערך המוסף. הוא ישאיר לעובדים את המינימום של המינימום. קצת מעל למות ברעב. בכל זאת רוצים הוא רוצה שיבואו גם בחודש הבא לעבודה. אבל מה הבעיה עם עסק כזה? שהוא לא חי בחלל ריק. גם אם אין המון מפעלים, יש עוד ויש מתחרים. ועסק שלו יתחדש במוצרים ושירותים חדשים,
לא יצליח. ויש עסק שלו יפתח כל הזמן טכניקות עבודה יותר יעילות, שיטות ייצור יותר יעילות, יפסיד בתחרות. ועסק שלו ישקיע בשירות ויהיה ללקוח מספר אחד, לא יצליח לנצח בתחרות. אבל מי יעשה את כל זה? מי יפתח את המוצרים והשירותים? מי ישקיע בשירות? מי יעזור למצוא רעיונות לייצר ביעילות טובה יותר? זה העובדים יעשו את זה. עם כל הכבוד לבעל ההון, זה העובדים יעשו. אבל למה שיעשו? למה שיעשו? הרי אם הם יעשו ויגדילו את הערך המוסף של העסק, מה הם יראו מזה? כלום, כי הוא שחט אותם. אז הם לא ישקיעו. ולכן עסק כזה, שהעובדים לא מתומרצים לפתח מוצרים ושירותים חדשים, להשקיע בשיטות ייצור, להשקיע בעצמם, בעון אנושי, שאחר כך יתרום לעסק לרווחיות נוספת, עסק כזה יגיע, סליחה על הביטוי, לקיבינימט. אבל גם הפוך. בוא ניקח מצב בכלכלות הקומוניסטיות, למשל, שבהם ברוב הענפים העובדים כל כך חזקים שהם רומסים את ההון. הם אומרים, רגע, הערך המוסף, כולו אלינו, לא נשאיר לבעל ההון שום דבר. שום תשואה נאותה על הסיכון שהוא לקח. השקיע באמצע הייצור, אכל אותה, עכשיו אנחנו משתלטים ואנחנו רק נרוויח. הוא שיחנק, נשאיר לו קצת. שהוא לא ימות ברעב, אבל זהו. בסדר, אבל הם לא חיים בחלל ריק. המכונות והציוד והידע מתיישנים, עוברים פחת. גם צריך לחדש אותם, וגם צריך לפתח חדשים, אחרת נפסיק בתחרות. אבל מי ישקיע? בעל ההון? קדחת בצלחת. על אמצעי הייצור הקודמים שהשקע, ושהוא השקיע, העובדים השאירו לו כלום. אז הוא לא ישקיע. אמצעי הייצור הקיימים ישרתו, עד שיתיישנו וילכו קיבינימט. ולאן העסק הזה יגיע? לאותו קיבינימט של קודם. ולכן השאלה של החלוקה של התמורות בין העבודה וההון, עוד לפני שהיא שאלה של צדק, היא שאלה של כלכלה. כמו שאמר שר האוצר, אם אין לי 4% צמיחה, מאיפה אני אביא לאלכס ולחברים שלו? מאיפה? מה יש לי? אני מדפיס דולרים. אם אין ערך מוסף בכלכלה, בין אם זה ברמת המשק, בין אם זה ברמת המפעל, לא יהיה כלום. אבל אם שני הגורמים מתומרצים, העבודה מקבלת שכר נאות, וחלק הולם ברווחים ההולכים ועולים, אז יהיה לה תמריץ לעבודה, לבעלי העבודה, לעובדים, להשקיע בעון אנושי, כדי שהם יהיו יותר יעילים בעסק, להשקיע בסיוע לעסק, לפתח טכנולוגיות ייצור חדשות ומוצרים ושירותים, והשירות הכי טוב. ואז מה שאנחנו רואים זה שהעובדים מסייעים למפעל או למשק הלאומי לצמוח. וכנ"ל אנחנו צריכים לדאוג שלבעל ההון יש מספיק תשואה כדי שהוא יהיה תומרץ להשקיע עוד ועוד. אבל, כמו שאמרתי, החלוקה בין עבודה להון היא שאלה של יחסי הכוחות. עכשיו אומר לנו אדם סמית, אבי הכלכלה המודרנית, שבמצב שיש המון מפעלים והמון עובדים, אף צד לא יכול לתפוס כוח על הצד השני. ולכן המסע ומתן ביניהם ייגמר בחלוקה הוגנת. היד הנעלמה. כשיש מספיק עובדים ומספיק מפעלים, מספיק בעלי הון, לא צריך להתערף. בכלכלה כזאת, שר האוצר יכול להיות מובטל, רק להסתכל. אבל אומר לנו אדם סמית שזו תמימות לחשוב שיחסי הכוחות יהיו שוויוניים, מהסיבה הפשוטה שלהון יש נטייה מגונה להשתדך עם ההון. לבעלים של בנק א' יש נטייה משונה להתמזג עם הבעלים של בנק ב' כדי לרמוס את הציבור ואת העובדים. לדוגמה. לדוגמה. ההון מחפש עוד הון, כסף מושך כסף, ולכן תמיד, תמיד, העון יהיה יותר חזק. או כמעט תמיד. העון יהיה יותר חזק מהעבודה. אבל כשההון צובר יותר כוח על העבודה, המשק יורד מהפסים. ולכן אומר לנו אדם סמית,
הוא ולא אחר. אומר, יש שתי תרופות כדי להחזיר את המשק למצב של שוויון, שהוא המפתח לצמיחה נכונה, שגם תביא לרווחה נכונה. התרופה, הקו הגן הראשון, זה עבודה מאורגנת. אדם סמית היה בעד עבודה מאורגנת. הוא אומר, במצב האוטופי שיש המון עובדים והמון מפעלים ואף אחד לא חזק, לא צריך עבודה מאורגנת. גם יושב ראש ההסתדרות יכול לצאת לחופש, וגם שר האוצר יכול לצאת לחופש, ולא צריך כלום, הם לבד הסתדרו, יד נעלמה. אבל במציאות שההון מחפש הון, חייבת להיות עבודה מאורגנת כדי שתפעל לאיזון. לפעמים זה מספיק, אומר לנו אדם סמית. אבל לא תמיד. ולכן באה תרופה קו שני, היא האנטיביוטיקת חירום. ולאנטיביוטיקת חירום קוראים מדיניות כלכלית. התפקיד היחיד, היחיד של מדיניות כלכלית, היא לדאוג לכך ששני הצדדים, העובדים וההון, יקבלו תמריצים נאותים להשקיע וליצור ולהפרות. ולשם כך יש לו את כלי המדיניות. עכשיו, כמובן שהתמונה היא קצת יותר מסובכת, מכיוון שההבחנה בין עבודה ועוני היא לא מאוד פשוטה. למשל, כמובן ששכירים, זה ברור שזה עבודה. אבל מה לגבי צרכנים? הצרכנים, בסדר, הצרכנים הם גם עובדים. מאיפה הם צורכים? מסחר העבודה בדרך כלל. מה לגבי עסקים קטנים? מתברר שבעסקים קטנים היחס בין העבודה המושקעת לבין אמצעי ייצור המושקעים בין ההון, הוא יחס מאוד גבוה לטובת העבודה. בעסק קטן, בממוצע, על כל 10 עד 30 אלף דולר שהושקעו באמצעי ייצור, ייווצר מקום עבודה אחד. לעומת זאת, בעסק גדול כמו טבע, על כל מיליון דולר שיושקע באמצעי ייצור, ייווצר מקום עבודה אחד. ולכן, על אף שבכל עסק יש גם עבודה וגם הון, העסקים הקטנים הם בצד יותר של העובדים, בצד של העבודה, והעסקים הגדולים הם יותר בצד של ההון. ועכשיו, הפעלת כלי המדיניות שנועדה לאזן, ולצערנו, במשך 40 שנה, מתחילת שנות ה-70, עוד מעט 50 שנה, אנחנו כמעט תמיד מפעילים את כלי המדיניות ההפוך. במקום לחפש בכל ממשק את הצד החלש ולנסות ולמנף אותו, בין אם זה בממשק צרכן מול יצרן, בין אם זה בממשק עסק קטן מול גדול, בין אם זה בממשק עובד מול הון, אנחנו כמעט תמיד, למעט תקופות חריגות, מפעילים את כלי המדיניות לחזק את החזק ולהחליש את החלש. ולאחר 50 שנה שאנחנו מפעילים את המדיניות הזאת, אנחנו המשק הכי קפיטליסטי שיש במערב. המשק שבו הפער בין העבודה לבין ההון הוא הכי גרוע, ולכן אנחנו המשק עם רמת העוני הכי גבוה. ואת זה אנחנו עושים, ואני אתן כמה דוגמאות עם כלי המדיניות. נתחיל ב-2009, אמרתי ששטייניץ היה גרוע בשרי האוצר של מדינת ישראל. למה? הוא עשה שני דברים, הוא הפעיל שני כלי מדיניות חשובים. בשנת 2009, קצב הצמיחה במשק היה בסביבות קצת יותר נמוך ממלוא הפוטנציאל. מלוא הפוטנציאל זה 4% לנפש, 6% ברוטו. בעקבות העובדה שממשלת אולמרט לא ממש ניהלה מדיניות כלכלית, אלא רק שטה, וב-2008 גם היה משבר פיננסי בעולם, אז קצב הצמיחה שהיה 4% לנפש, ירד ל-3% לנפש. בקצב כזה, כלי המדיניות של הריבית, שהתפקיד שלו זה לשמור על יציבות מחירים, כי מי שמפסיד מחוסר יציבות מחירים זה רק העובדים. אגב, אני עושה הפסקה מתודית,
בכל משבר, תדע אדוני השר, מי שצועק הכי גבוה זה בעלי ההון. הבנקים, הטייקונים, אגף תקציבים הוא גם סוג של בעל הון. אבל הם יוצאים מהמשבר מהר. מי שנשאר עם נזקים של משבר זה העובדים, והם נשארים המון שנים עם הנזקים האלה. אז ב-2009, כשקצב הצמיחה היה הבסיסי, 3% לנפש, היה צריך לנקוט בריבית של כ-3% ריאלית. זו הריבית שיווי המשקל, אפשר 2.5, אבל זה קצב, זה ריבית שיווי המשקל שתשמור על יציבות מחירים. מה עשה שר האוצר יחד עם מר נתניהו ופרופסור פישר? הם הורידו את הריבית הנומינלית לאפס, מה שבהתחלה יצר פער של 3% מריבית שיווי המשקל. התוצאה שכמות הכסף התחילה לגדול בצורה מטורפת, מה שיצר אינפלציה בשוק המוצרים והשירותים, ומהר מאוד הגענו לקצב אינפלציה של 3% ו-3.5%. ריבית נומינלית 0, אינפלציה של 3.5%, זאת אומרת ריבית ריאלית של מינוס 3, כשאנחנו צומחים פלוס 3, פתחנו פער של 6% מול ריבית שיווי המשקל. תגידו, גם אמריקה הורידה את הריבית. אתם טועים. אמריקה עדכנה את ריבית שיווי המשקל. בארצות הברית, המשבר שהיה הרבה יותר חריף מאיתנו, הוריד את הצמיחה לנפש לאפס, ולכן האמריקאים הורידו את הריבית הריאלית לאפס, עדכנו את רמת ריבית שיווי המשקל. האינפלציה הייתה אפס, אז הם עשו ריבית נומינלית אפס. הם לא פתחו פער אפילו לא של אחוז מול ריבית שיווי המשקל. אנחנו פתחנו פער של 6%. מה התוצאה? מהר מאוד, בתוך 2-3, כמות הכסף במשק הוכפלה פי 3. פי 3 שקלים שרודפים אחר אותם מוצרים ושירותים. עכשיו, מה זה עושה? מגדיל עוד יותר את האינפלציה. ואז בא הגאון שטייניץ, ומעלה מיסים כמו מטורף. מעלה מס חברות, מעלה מע"מ, מעלה מס הכנסה, מטיל עוד מיסים עקיפים, חלקם שהמציא אותם בעצמו. זה הכניס את הצרכנים, את העובדים, לפאניקה. וכשהם בפאניקה, הם לא צורכים. ואם הם לא צורכים, המחירים לא יכולים לעלות. ואז אנחנו רואים את האינפלציה מתחילה לרדת, מצד אחד. אבל אם האינפלציה יורדת בשוק המוצרים והשירותים, מה יעשו עם כל הכסף? כשהמחירים עולים, אז כמות הכסף העודפת מתלבשת על המוצרים היקרים יותר ונספגת. אבל אם המחירים לא עולים כי הצרכנים והעובדים בפאניקה, מה נעשה עם הפי שלוש כסף? אומרים, כשאין סוס גם חמור טוב. אז זה הולך לשוק ההון. כל כמות הכסף המטורפת הזאת הלכה לשוק ההון. ותוך זמן מאוד קצר, מחירי המניות הוכפלו. עכשיו, ברור לכם, מי הרוויח מהריבית המאוד נמוכה? צרכני האשראי הגדולים, מי הם? בעלי ההון, הבנקים, אגף תקציבים, החברות הגדולות, צד ההון במשק, מי אכל אותה? איך זה הגיע אליהם? כי אחרי שמחירי המניות הוכפלו פי 2, זה התברר שזה גרע מכמות הכסף אולי פיפס, כי שוק המניות שלנו קטן. וכשאתה מכפיל את כמות הכסף פי 3, פי 3! שוק המניות גרע מעט, נשאר עודף, לאן הולכים? לדיור. ביום שהוא העלה את הריבית, ביום שהוא הוריד את הריבית, ועוד יותר קשה, ביום שהוא העלה מיסים, התחלתי לצעוק כמו פסיכי, וזה הכל מתועד. תוך 3 שנים מחירי הדיור יעלו ב-50%. אני כמובן טעיתי. זה עלה ב-100%. אבל לא ב3 שנים. עכשיו שימו לב, עד עכשיו עלו מחירי הדיור ב-120%. רק שר האוצר הזה הצליח לעצור אותם. אבל זה עדיין 120% יותר יקר ממה שהיה. ומי סופג את הנזק הזה? של עשרות מיליארדי שקלים בשנה, כל שנה. מי? העובדים. ההון נהנה בקצת, העובדים סובלים הרבה, והם ימשיכו לספוג את זה לאורך הרבה מאוד שנים.
כאשר אתה מפעיל את כלי המדיניות. הפוך. זאת אומרת, במקום לצמצם את הפער בין עבודה ועון, ולחתור לאיזון, אתה מעמיק את השבר שבו המשק כולו צומח. אמר שר האוצר, והוא התגאה ובצדק, אני הבאתי את המשק ל-4% צמיחה. שנה שעברה והשנה 3.5 נניח. מצוין, באמת מצוין. מהמשק שאתה קיבלת, זה ראוי לכל הערכה. אבל אני מצטער, אדוני שר האוצר, אני לא מרוצה. כי הפוטנציאל שלנו הוא 4% לנפש. 6%. וכאשר אנחנו לא מבטלים את חוק עידוד השקעות הון, למשל, עוד כלי מדיניות, ונותנים כסף לטבע, אתם יודעים שטבע, מ-2008, 22 מיליארד שקל, מה יצא לנו מזה? על כל מיליון דולר, מקום עבודה אחד, סבבה, וגם זה זמני כמו שראינו. אבל ב-22 מיליארד שקל האלה יכולנו להוריד מס חברות ל-400 אלף עסקים, לשני מיליון עובדים, ב3% לנצח. לא עדיף? שוב, זה מעשה של מר שטייניץ ומר נתניהו, כן, שלא יהיה אי-הבנות. אז, חברים, כמובן, עוד נושא, עוד כלי מדיניות, שחיתות. שחיתות היא עוד נושא שמתעדף את ההון. אתם שמעתם על איזה עסק קטן שקיבל משהו? זה בדרך כלל ההון, ההון הגדול. ריבית שגויה, מיסים בכיוון הלא נכון, חוסר תחרותיות ואכיפה רופסת של רשות להגבלים עסקיים. אני מקווה שר האוצר שבקדנציה הבאה תדרוש שהרשות להגבלים עסקיים היא אצלך. את זה לא, את זה לא לקחת. כי זה כלי, זה כלי חשוב. הנושא של התקציב, חברים, בתוך התקציב זה כלי מדיניות נוסף. איך אתה מחלק את התקציב? מאיפה הבאת את הכסף? הבנו. אבל איך אתה מחלק אותו? מה, באמת? 15 שנים היו צריכים הנכים לחכות? 15 שנים? שהוא אומר לי, ואמר את זה גם לשר האוצר, ראש אגף תקציבים, הקודם, שמינה אותו מלי השר לפיד. בכל מקרה, אומר לי ראש אגף תקציבים, אתה השתגעת? אתה ממליץ לשר האוצר להעלות את קצבאות הנכים? הם לא יעבדו. הם לא ילכו לעבודה. אמרתי לו, אבל היום הקצבאות כל כך נמוכות, ובכל זאת, שיעור התעסוקה של הנכים בישראל הכי נמוך במערב. איך אתה מסביר את זה? אומר לי, הוא יהיה עוד יותר נמוך. אתה יודע, אמרתי, יש לי פתרון. בוא נלך ביחד, אם יש לך אומץ, לשר האוצר, ונמליץ לו להוריד את הקצבאות. הרי אם כשנעלה את הקצבאות, אתה אומר שיעור התעסוקה, בוא נמליץ לו להוריד, אם תישאר בחיים אחרי זה, כי אני מכיר את שר האוצר. באמת היינו צריכים לחכות עד 2015-16 ששר האוצר יהיה משה כחלון? באמת, זה היה כל כך חיוני. אבל זה לא רק הנכים. עובדי קבלן, זה רשום לי ב... עובדי קבלן זה גם כנושא. קשישים שקצבאות הזקנה לא מספיקות. המכרזים הממשלתיים, עדיין חלק נכבד מדי מההתקשרות הממשלתיות בלי מכרז, אדוני שר האוצר. לא יכול להיות. או במכרז שהם עשו לפני 6 שנים וכל הזמן מעריכים להם. לא יכול להיות. או השקעות הממשלה. היה צריך לעשות רפורמה בנמלים, ללא ספק. העובדים גם הגזימו, אין שום ספק. אבל לבנות 2 נמלים שלא צריך? שכל אחד עולה 5 מיליארד שקל? שלא צריך אותם, לא צריך אותם. הביקוש לשירותי נמל יותר קטן מההיצע של נמל חיפה ואשדוד היום. אנחנו, או דוגמה נוספת, הרכבת הקלה בתל אביב, במקום שמשרד האוצר, שוב, אני נותן דוגמאות שלא הוחלטו בקדנציה הנוכחית, אבל זה המצב, אנחנו ממשיכים לסבול מהם.
הרכבת הקלה בתל אביב. מי האוויל שהחליט לעשות את זה דרך חברה ממשלתית בביצוע עצמי? מי האוויל הזה? במקום לעשות פרויקט BOT, בסדר, המכרז נכשל, תעשו עוד אחד. פרויקט BOT היה עולה שליש, 40%. אנחנו מבזבזים מיליארדים בביצוע לא יעיל של תקציב המדינה. אבל המיליארדים האלה נאספו מכספי המע"מ הכי יקר בעולם המערבי, ואת המע"מ משלם הצרכנים שכבר אמרנו שהם עובדים. זה הפעלה לא נכונה של כלי המדיניות. כדי להגיע ל6% צמיחה, את כל כלי המדיניות אנחנו צריכים להפעיל בכיוון הנכון. ומה הלקחים? מה הלקחים מהמשברים? זה בדיוק הלקחים, אדוני שר האוצר. ב-85 שפשטנו את הרגל פעם ראשונה, וב-2003 שפשטנו את הרגל פעם שנייה, המדיניות הכלכלית הייתה קפיטליסטית, חזירית ומטומטמת. רמסו את הצרכנים, את העובדים ואת העסקים הקטנים, שזה כולם אותו דבר. לטובת סובסידיות כאלה ואחרות, להון הגדול, לבנקים, לחברות הענקיות, ומה יצא לנו מזה? כלום, כלום, כלום. בפברואר 85 הגיעה הממשלה על סף פשיטת רגל. הממשלה יכולה לפשוט רגל או שחסר לה שקלים, או שחסר לה דולרים. ב-85 היו מדפיסים שקלים, אז זה אף פעם לא נגמר, כן? שמה שזה עשה, פשוט שחק את השכר והרג את העסקים הקטנים. אבל הלך ונגמר להם הדולרים. ובזמנו היו מפרסמים כל חודש את יתרות המטבע, כי האמינו שפחות משלושה חודשי יבוא, אתה זוכר, אדון? פחות משלושה חודשי יבוא זה כאילו הסורים על הגדרות. מה זה? בירושלים כבר. חייבים מינימום שלושה חודשי יבוא, שיהיה דולרים למינימום שלושה חודשי יבוא, כי זכרו שמלחמת יום הכיפורים נמשכה יותר מחודשיים, ולא היה יצוא, לא היה דולרים. ורמת הדולרים ירדה מתחת לחודשיים, ירדה לחודש וחצי. וההיסטריה הציבורית שספגה 400% אינפלציה ולא נשברה, מזה שיתרות המט"ח ירדו לכחודש, הציבור לא עמד בזה, ולחץ מאוד את הממשלה. ואז הממשלה קראה לאמריקאים וביקשה חילוץ. והאמריקאים שלחו לפה את היועץ הכלכלי מספר אחד של המפלגה הרפובליקאית, זה היה ממשל רפובליקאי ב-85, את פרופסור הרברט סטיין, שאנחנו גם כן סוקרים אותו, את הפעילות שלו בספר. והוא אמר, פחות או יותר, אני עושה פרפרזה, הוא אמריקאי, אז הוא לא דיבר בבוטות שאני דיבר, אני מדבר, אבל פחות או יותר אמר את הדבר הבא. המדיניות הכלכלית שלכם שגויה. אם אתם תתקנו אותה, לא תצטרכו חילוץ בכסף. מצד שני, אם לא תתקנו אותה, ה2 מיליארד דולר שניתן לכם תוך כמה חודשים יעבדו, ועוד פעם לא נוכל לתת. אמרו לו, בסדר, מה אתה מצפה שנעשה? אמר, הנה תוכנית, עמוד. עמוד עם 12 נקודות. לפני שאני אומר לכם מה התוכנית, אני אגיד לכם בגדול. בגדול, אתם צריכים לעשות בדיוק אותו דבר, רק הפוך. ומה הם עשו? הם שמרו על מדיניות ריבית נמוכה מדי ומיסים גבוהים מדי. זה מה שעמד מאחורי המשבר של 85. לצד הפעלן של כלי המדיניות האחרים באותו כיוון. ריבית נמוכה מדי דופקת את הצרכנים, העובדים והעסקים הקטנים. והמיסים הגבוהים דופקים בעיקר אותם, כי ההון הגדול מוצא לעצמו פטורים. למשל, ממזגים שני בנקים, לא ישלמו מס. את זה צריך לצמצם. מדיניות שהובילה לצמיחה היא תמיד מדיניות שצמצמה את פערי המיסים בין עסקים גדולים לעסקים קטנים, בין צרכנים לעסקים. ולכן צריך לעשות עוד, אדוני שר האוצר, להוריד עוד מיסים. בעיקר את המיסים על הצרכנים, העובדים והעסקים הקטנים. ולממן את זה בעלת המיסים לעסקים הגדולים. לא צריך את חוק עידוד השקעות ההון. קח את 10 מיליארד שקל האלה ותוריד בהם מיסים. ומי שמאיים שהוא יעזוב את הארץ, תדע שהוא היה עוזב anyway. רק עוד כמה שנים. אם אני מסכם,
כל מטרתה של מדיניות כלכלית זה לזהות בכל ממשק את הצד החלש ולנסות ולתמוך בו. לא מכיוון שזו חברה נכונה, מכיוון שזו כלכלה נכונה. כאשר הממשקים הם בין שני צדדים שווים בכוחם, אנחנו פורחים. וצריך להפעיל את כלי המדיניות בכיוון הזה. כשיש פערים בין מיסים או ריביות שמייצרות אינפלציות, אם זה בשוק הדיור או בשוק המוצרים ושירותים, אתה לא מתקדם. כלי המדיניות חייבים להיות מופעלים ליותר איזון בין עבודה להון. אנחנו עם הפער הכי גדול במערב בין עבודה להון, וצריך לצמצם אותו. ובצמצום הזה תמון עתידנו הכלכלי. עכשיו, אתה עושה את זה, אדוני שר האוצר. ולכן הצלחת להביא אותנו מהפנים ככה לפנים ככה. אבל יש עוד הרבה מה לעשות. אני מאוד מודה לכולם שבאתם. אני בסדר, נענה על כמה שאלות מנומסות. אבל לפני זה אני רוצה להודות. אני רוצה להודות לחברי, מורי ורבי, פרופסור יונג, שלא נמצא פה. הוא אדם מבוגר וחלה ונאלץ לו להגיע. לידידי וחברי ושותפי לספר, דוקטור שיפמן. לכל האורחים, לבני משפחתי כמובן. אני חושב שהדיון הזה על התפקיד של יועצים, על הלקחים ממשברים, הוא דיון חשוב. מכיוון שכמו שאמר יושב ראש ההסתדרות, זה נכון שההחלטות מקבלים במקום ומנהיגים יודעים לקבל החלטות עם היועצים, בניגוד ליועצים זה בסדר, אבל התמיכה לאורך השנים בתובנות היא חשובה. וזה היה בעצם המטרה שלנו בספר הזה. ניסיון, ומצד אחד להראות מה עשינו טוב, מה עשינו פחות טוב לאורך השנים, ואיפה זה יכול לשרת אותנו היום. כי שלושתנו, גם דניאל, גם אורן וגם אני, כלכלנים שלא רוצים להישאר מאחורי איזשהו מגדל שן אקדמי, אנחנו רוצים להיות מעורבים, אין לנו כמובן אספירציות פוליטיות, אבל אנחנו כן רוצים, כן חושבים שהכלכלה היא כלי להביא רווחה לכולם. זה היה התפקיד שלנו. אז תודה רבה שבאתם.